טוב, אז מה קורה אנשים? כאן נועם בעוד סרטון חדש. היום אנחנו נעשה את אתגר האקזוטיקים. מה זה אומר? הילים, נשקים, הכל, רק אקזוטיקים. עם הלג'נדרי קיקארד שיש לי. ובואו נראה מה יקרה. טוב, פתיח. אוקיי, התחיל. בוא נהיה רציניים. אוקיי? באגים. איזה כיף זה באגים. תאמרו את האמת, אם יש לכם באגים, תשימו לייק וסובסקרייב. אני בטוח שיהיה לסרטון הזה 15 מיליון לייקים. כי לכולם יש באגים. הנה, כמו שאתם רואים, יש לי פה לג'נדרי קיקארד. ניסיתי אותו במשחק, ומה שהוא עושה זה מביא נשק לג'נדרי ומטבע. אז יהיה לנו קל לעשות את האתגר הזה, כן. אני מאמר 15 דקות ואני עם עלות הכי טוב במשחק. אוקיי, כמובן שיהיה לי באגים, כמובן, כי מי לא רוצה באגים. חי מהאיכות כאן חרא מסריחה, אבל אני לא שולט בזה. כן, באמת האיכות כאן זוועתית. ובואו נראה על מה לחנו על הפייר. פייר אספק. סתם. אבנים זה אהובת. לא, הרמתי אותה. אז בוא נזרוק אבנים. זהו, מה היום אני משחק ככה? טוב, סתם. בוא נהיה רציניים קצת. נכון. זה לוט רק מיתיקלים. כאילו רק אקזוטיקים, סליחה. אנחנו חרבשתי ככה. כמו שאתם רואים, קצתי מטבע. ביגים, לא נראה שמוזר לי לרגע. סליחה. אני רוצה להתנצל בשם כל הצופים שלי. שזה קרה. כן, עוד קיבלתי במגה סיטי, וואט דה פאק. אוקיי, נראה לי שנלך לשם, כי אני יודע שיש שם משהו כזה שמביא חיים, אם אני לא טועה. זה עושה רעש. שקט. תאמר אחרי זה לעצמך שלום ברכה. לא, למה? לרגע באתי לומר, אוקיי, וואו, בוא נרים את זה, ואז מה נזכרתי? אני לא יכול להרים את זה, כי זה לא אקזוטי. אחרי זה נלך לשם. דרמגן, כדי לקחת את המגלב. לפעמים אני שואל למה יש לי כל כך הרבה מזל עם הדברים. בוא נדרוס אותה. בספלשים אסור לי להשתמש, כמובן. אם היה יוצא לי את המטבע, הייתי בוחק, כי גם בו אני לא יכול להשתמש. לא, בתכלס אני יכול להשתמש בזה. מה ספר חוץ המגלם? אני צריכה לראות פעם אחת. נראה כבר, אם לקחו עכשיו את היער. אני נהנה מעלות. נכון? קורסון, אחלה מילה, נכון? אשטג קורסון. לא, אשטג פרפר. תודה לך, כפיר. חכו שנייה. אוקיי. לא, אם עשו את זה ופתחו גם את התיבה, אני אתן. יש! לא פתחו, הנה. עכשיו תסתכלו. אני יודע שעכשיו כולם רוצים שאני אקח את זה, תהיה חכם. לא, אני צריך לקחת את זה, למה יש בזה איזה הילים. זה ההילים היחידים שאני יכול להרים כל המשחק. אתם יכולים לחוות את המאחור. הנה. חיבאתי. אוקיי. בוא נלך. אתם רציניים איתי? הרגע איתי. אם עכשיו יצא לי פה מטבע נזכר. אוקיי, לא יצא לי פה מטבע לצערי, אבל יצא לי פה. דברים שאני לא צריך, אבל יצא לי פה חצי נזכר. בוא נשים שירים. אוקיי, קיבלנו, בוא נקבל קופירייט על עצמי.
אותו שמן מדי, יפה. יפה פורטנייט. פורטנייט מופיעים. צריכים להמשיך מה זה שמן ומה זה רזה. תודה פורטנייט, ממש לא ידעתי את זה קודם. אוקיי. מאוד מבואס שמחבט עם שתי למות. ואף אחד מהם לא יכולתי להגיד כלום, אבל במשחק עדיף גם עליו. למה? למה? אחי, למה שלישי? למה שלישי? בוא, תעשה לי כלום. כלום בפיתה? אוקיי, אנשים פקפק. אני לא רוצה להיכנס איתם לקרב, כי הדבר היחידי שיש לי זה קרב זה נמד. אני אעשה עוד משחק, מה שאני מת. אומייגה. או שיט, הוא פוגע בי. הוא יודע איך פוגעים באנשים. כמו שאני יודע איך פוגעים באף אחד. אם הוא השתמש עכשיו בטבע, נבכה. הוא לא השתמש בזה. יש! בוא נעלה. אוקיי, בוא ניכנס לשירותים מהר. אומייגאד! כמה חיים הוא הוריד לי? אומייגאד! למה שחקנים נהיים ממש טובים? הוא היה בוט והוא עושה זאת. נשבתי. אתה יכול לדבר, אתה יודע. אני יכול לדבר? כן, ממש חלש. לא! טוב. שיט. יש! תוריד את זה אחרי זה בעריכה, אוקיי? חברים, השתמשתי בספלי שלנו. עכשיו אני פול שילד. למה אתם לא צופים? למה? אוקיי, בואו נראה. הנה, בן. שם לב. לא, הוא מגיב גם. אוקיי, בוט גרוע. סליחה לבוט כאן, סליחה. כמו של בוט 222. כמו שאתם רואים, אני שמעתי את צ'ק סנים, כי הייתי כל כך עצוב שאני לא יכולה להעלים אותו. סוף לא רע. נו. תגידו מה אתם רוצים? לא, למה אתה לא מדבר? להתבייש. מה אתה אומר להם? אני חושבת שהם סבבה. סליחה, אני עומדת. לדרוך. לא, הוא שם לב. מגיב. לא, הוא גם מגיב. אוף, איזה באסה, גנבו לי את הרכב. כל ה-15 שקל שהלכו לפח. אני כמובן סתם צוחק. זה עלה לי 0 שקל, אני פורץ ולוקח דברים. בונה, מה יש לכם לומר במילה אחת על עלות שיש לי עוד שנייה? אור, כפיר, מה יש לכם לומר על עלות שלי בשתי מילים? אור! למה אתה לא הבנתי. מה אתה חושב על העלות שלי? טוב. יאללה, בוא נתחיל. טוב, 21, תפסיקו שאנחנו מנצחים את זה.
טוב, אני לא אביא בקופירייט. אוקיי. את הכרטיס מותר לי להרים, כי גם ככה אני משתמש בו ישר. כאילו, זה לא מהכספת, אבל זה לא משהו שבאמת שופווי, זה לא דברים כאילו, גם לא הרמתי חוץ מזה כלום. דבר זה נהיה ממש קשה. אוקיי, שם את הבן אדם עם מדליה, אני אבוא אחרי זה, בא לי. לא הרגו את הבוס, אז למה זה מעלה סימן של מדליה? אז מה זה הרעש הזה? באופנוע זה חלק. אוקיי, בואו נראה מה מקבלים עכשיו מהכספת. לא הרגו את הבוס. וואו. טוב, יאללה לחיים עליו. יש! וואו, איזה כיף, עכשיו אנחנו יכולים לקנות עוד אקזוטיקים. אני לא רוצה. אני לא רוצה את הבוס. אין לי גם ככה מה לקחת כי המפגע שלו זה מיתי. טוב, נראה לי שנלך. אני לא יכול להרים כי זה מיתי גם. מדליה עם מיתיק. עדיין אין לי מה לעשות בשביל זה, כי אני רוצה את הממות, אבל הממות מיתיק. טוב, אחלה סרט שבעולם. נכון? אין כמו זון. זון מפרגן, זון זה. תגיד, גם אתה התחלת את המשחק? רגע, איך קוראים לך לערוץ שלך? אוקיי, אם אתם רוצים עוד תוכן שווה, תרשמו לערוץ שלו. אחלה ערוץ. בוא נקווה שכאן יצא לנו משהו. זה סרטונים שווים. סרטונים שווים. ועוד משהו, אם אתם רואים שהעריכה לא טובה, תצעקו על כפיר בתגובות. השטג צעק על כפיר. נכון, השטג צרפת. ווי, מסתיר. בגלית. אוקיי, בוא נשים ככה, שיש לנו עוד חיים. אני לא רוצה לבזבז כל כך הרבה מזה, כי אני יודע שאני אסתכל. זה יכול לקפוץ עליו. או שיכול להיות אני מת לזון? לא יכול להיות, אני אשתמש בו. זה מה שמגיע בסוף. אתה רואה איפה שם? זה כן זה ענק. חכה, אין לי חיים, what the fuck? אוקיי, בוא נשתמש בו. אני יודע, אבל אני... אוקיי, יש לו בוטי, what the fuck? אוקיי, שנייה, אני רוצה לבוא.
רציתי להרוג אותו, הוא דווקא לא היה כזה טוב. הוא היה רק ברכב והבוט עושה את כל העבודה. ממש רציתי. טוב, לא נורא. כדאי משמע מישהו שאומר 400 פעם. אתה מת. אין לי כוח לאנשים המעצבנים האלה. אמא שאני מאבדת עם הוא יתקע שם מאמן. הוא נעף לאתגר את זה. לא רוצה שיבוא לאתגר. שיט, נו סתם הוא לב אליי. בוא'נה, יש לי איים מטורף. מה שקט? איך לא פספסתי עליו כלום. לא. בוא נעשה ככה משהו כזה. אני בוש, בוא... אוקיי, שקט. אוקיי, תחילת משחק. חזר. אל נפגע, אני אלחם בבינתיים. הרגו אותו! אוקיי? את הפעמון ויאללה.